לחיים לחיים, גוד יונטב, שנה טובה, עוד החסידות, ובדרכי החסידות תיכתבו ותיכתמו. לחיים לחיים, שנה טובה ומתוקה. עכשיו אנחנו בשיא של היום טוב, החג, חג הגאולה של אדמו"ר הזקן, י"ט כסלו, בדיוק בין י"ט ובין כ"ף. יצאתי בשלום מהשם שלום לפנות ערב י"ט, ואז היה סיפור שלם, והגאולה השלמה הייתה רק עכשיו, בשעה הזאת. בשנה הרגול. זה גם היה יום שלישי, יום שהוכפה בו כיתוב, כמו עכשיו. אז אנחנו ממש בנקודת השיא עכשיו של החג שלנו, של ראש שנה לחסידות. יש רמז מפורסם לחבר את שני הימים האלה, י"ט כסלו וכ"ף כסלו. זה על דרך שני הימים של ראש שנה, ראש שנה לחסידות. יחיינו מיומיים. י"ט כסלו שווה הכל, ה' קוף למד. וכ"ף כסלו... כ"ף כסלו זה כבר קול, קוף וו למד, שוב, י"ט כסלו, הקול, ה' קוף למד, כתוב חסר. וכ"ף כסלו שווה קוף וו למד, קול, הקול קול יעקב. אז זה הסימן של שני הימים האלה. מה ההבדל בין הקול חסר לבין הקול מלא, את קול מלא? כתוב שהכל חסר הוא כל תפילה, שהיא העלאה מלמטה לבקשת רחמים. ואילו כל מלא וו היא המשכה מלמעלה למטה, שזה כל תורה. את יעקב הוא איש טעם, יושב אוהלים, הוא בן תורה, איש תורה. בחור ישיבה, אבל עוד לפני שהוא לומד, הוא מתפלל, הכל כל יעקב, בגלל שצריך התערות את הלטעתה, לפני שממשיכים מלמעלה התערות את הלעילה. והכלל הגדול הוא שבהתערות את הלטעתה, בזכות העלאת מן, אל אישך תשוקתך, אישה מזריעה, מזרה תחילה, יולדת זכר על ידי הכל, כל תורה, כל מלא עם וו, המשכה מלמעלה למטה. אז אם כן צריך לומר שגם כן בשני הימים האלה של י"ט כסלו וכ"ף כסלו יש את היחס הזה בין תפילה לבין תורה. כלומר שהתחנונים, תחנונים ידבר רעש, חז"ל דורשים את זה על משה רבנו, אמר הזקן הוא משה רבנו שבדור, תחנונים ידבר רעש, זה בעיקר י"ט כסלו. בסוף היום השם עונה ומשתחרר, אבל הגילוי, גילוי התורה, זה דווקא בקו, עכשיו בקו כסלו, בגמת הכל, כל מלא. אז זו הכוונה, הכל, כל יעקב. אבל אם יש הכל, כל יעקב, צריך להיות גם המשך הפסוק. מהמשך הפסוק, והידיים ידי עשיו, צריך לרשת את האורות, המרובים, הגדודים, העצומים של עשיו, שזה נקרא אורות את תוהו, להכניס אותם בתוך הכלים הרחבים, המתוקנים של יעקב, של עולם התיקון. זה תכלית הכוונה של
גאולה. בלי אורות איתו אין גאולה, גאולה אמיתית ושלימה, כמו שרק מדגיש. והרמז הוא גם כן שאם רוצים את התורה, הכל מלא תורת החסידות, שהיא תורת משיח, תורה חדשה מאיתי תצא, אז זה גם את ההתערות הדלתת, שזה הכל חסר, ההעלאה של התפילה, התחנונים. וגם צריך את המעשה של העיקר. המעשה של העיקר זה צריך לקחת את כוח המעשה מיסב. יסב זה לשון עשייה. אף עשיתי, והוא נמצא במטה מטה בעולם התחתון, שאין תחתון למטה ממנו, ושם יש עשייה, ושם הוא פועל בכוח, וגם הוא מצליח לעשות דברים, ואת זה צריך לרש ממנו, לקחת ממנו, שהכל כל יעקב יירש את הידיים ידי עשיו. ושהרמז הוא שבגמרת שהכל כל יעקב, והידיים ידי עשיו שווה תורה חדשה. זו התורה החדשה. שלא מספיק לא הכל הראשון ולא גם הכל השני, זה רק הכל בשביל לחבר את זה ולקבל את האורות המרובים של המעשה והעיקר כדי לתקן עולם במלכות שינדלת יוד, שזו הגאולה האמיתית. גם יעקב, גם היעקב, שזה אנחנו בעצמנו, אבל צריך לרשת את הידיים ידי עשיו, וגם צריך להתפתח בתורה שאנחנו אומרים, גם את הכל כל יעקב, יחד עם הידיים ידי עשיו. זה בגמרא, תורה חדשה, מאיתי תצא. בתורה אנחנו קוראים על יוסף, דווקא היום, שזה בדיוק אותו יום שהרבי השתחרר, קוראים על מכירת יוסף. ואחר כך בחמישי קוראים על ויוסף הורד מצרימה. והירידה שלו מצרימה זה כמו ירידת הנשמה לתוך הגוף. והירידה הזאת, ירידה צורך עליה עוד קודם, ברבי, שזה כבר החיטה של היום, של כף כסלו, אז קוראים על ירידת יהודה, והילד יהודה מעת אחיו. את אחרי המחירה שמחרת יוסף, הוא השם בעצם, הוא נתן את היצא למכור אותו. אז כתוב שהשבטים, האחים שלו, הורידו אותו, ככה רשמי, הורידו אותו מגדולתו, הרי יהודה הוא הגדול שבאחים, המלך. את הירידה הזו, אותו כתוב, הירד יהודה, כתוב, הילד יהודה, הוא קיבל את זה, הוא הבין את זה, הוא קיבל את זה ברצון, הוא ירד מעצמו, והילד יהודה מת אחד. אחר כך, יוסף הורד, זה בעל כורחו. יוסף הורד מצרימה. הסופי תיבות, יוסף הורד מצרימה, אותיות פדה. זה רמז ברור למה שעכשיו אנחנו הולכים לשיר, את השיר של הגאולה, של אדמו"ר הזקן, שזה פדה בשלום נפשי. זה כבר דוד אומר את זה, דוד המלך, דוד מלכה משיחה. זאת אומרת שיש גם כן גאולת יוסף, שעל יוסף כתוב, מבית הסורים יצא למלוך, שזה בדיוק אדמו"ר הזקן, הוא נמצא בבית הסוהר, ויצא למלוך, מה המלוכה שלו של אדמו"ר הזקן בעל הגאולה? כתוב שעיקר הפצה תורת החסידות חוצה, לקיים את מה שהמשיח אמר לבעל שם טוב שיבוא כאשר יפוץ ומנטר חוצה, זה התחיל בעיקר אחרי פטרבורג, אחרי השחרור שלו. וזו המלוכה שלו, זה שהוא מפיץ את תורת החסידות שהיא תורת משיח חוצה, שאין חוצה יותר חוצה ממנו, כמו שנסביר את זה בהמשך, מה זה החוצה הזה. מבית הסורים יצא למלוך, זה יוסף הצדיק, יוסף הורד מצרימה. גם נסגי אמרתי מאוד יפה, יוסף הורד מצרימה שווה שלוש פעמים עוד יוסף חי. כלומר שהערך הממוצע של כל מילה, ויוסף הורד מצרימה זה עוד יוסף חי. שגם במצרים הוא חי וקיים, כמו שדוד מלך ישראל חי וקיים, והוא עתיד לצאת משם ולמלוך. שהירידה שלו לצורך עלייה.
גם אצל דוד, כל הירידות שלו וכל הנפילות שלו, וכל מי שאומר שדוד חטא אינו אלא טועה, כל החטא כביכול שלו זה הכל ירידה, הצדיק, הצדיקים יורדים, בדיוק כמו שהנשמה יורדת לתוך הגוף, לתוך המיצה, לתוך בית הסוהר של הגוף, אנחנו כאן בית סוהר, בתוך הגוף שלנו. הכל ירידה, צורך עלייה, צריך להבין מה בדיוק העלייה הזאת. אז בפסוק, מבית הסולם יצא למלוך, העלייה זה להיות מלך. ויש יותר, יש דברים הרבה הרבה יותר פנימיים, מה, בשביל מה אנחנו יולדים. עוד פעם, הפרשה שלנו זה פרשה של שתי ילידות גדולות, והילד יהודה ויוסף הולד, יולדים, אבל יולדים בשביל לעלות, וכל אחד מאיתנו יולד בשביל לעלות, זה הנושא שרוצים להבין. בכל אופן, נתחיל עכשיו עם הפדה לשלום נפשי, שזה את האדמו"ר הזקן אמר שכך הוא כותב אחרי הגאולה. הוא כותב שכאשר קראתי את הפסוק בתהילים פדה בשלום נפשי, מקרב לי עוד טרם התחלתי את הפסוק הבא, יצאתי בשלום מהשם שלום. אז ככה נכוון, שעם השיר הזה יצאתי בשלום מהשם שלום. שלוש המילים האחרונות כאן, ואני אפתח בך. נא לשבת, נא לשבת. שחזרנו עליהם הרבה פעמים. כן ירבו. כדי להחדיר בנו את הביטחון בבך, בעצמותו יתפרח. באמצעות בך, עצבן דאורייתא. התורה החדשה של משיח שדיברנו קודם. הרבה שנים עשינו גמטיות שונות במה שווה ואני אפתח בך. היום נאמר שאני אבטח בך שווה חוצה. מילת התנאי בדברי המשיח לבר שם טוב, שאני אבוא כאשר יפוץ ומנתח חוצה. חוצה זה ואני אבטח בך בגמטיה. נראה שבשביל להביא את האור או ראש המשיח חוצה צריך הרבה ביטחון, בך, בעצמות השם. דרך התורה העתיקה, תורת העצמות, בך. ישנה שיחה שהרבי הרשב מדבר על הדמעות של הבעל שם טוב. כאשר המשיח אומר לבעל שם שאני אבוא כאשר יפוץ מהנתר חוצה, ואחר כך ממשיך ואומר, יוכלו כולם, כלומר התלמידים הקרובים, לעשות עליות נשמה כמו שאתה עושה. אז זה יהיה הסימן שיוכלו כל הקליפות, ואז יהיה אור של ישועה שיבוא לעולם, וזה הסימן של שאני בא, שמשיח בא. אז כתוב שהבעל שם טוב בכה. מתי זה יכול להיות? זו הייתה התגובה הספונטנית שלו. לא לשמוח, דווקא בכה. מתי יוכל הדבר הזה להיות? מהפשט של המכתב משמע שהבכי זה מתי יוכל להיות הדבר הזה שכולם, כלומר שהתלמידים יוכלו לעשות עליות נשמה, להגיע למדרגות נעלות ונשכבות כמו המדרגה של הבעל שם טוב. מתי הדבר הזה יכול להיות? אחר כך כתוב שמשיח גילה לבעל שם טוב שלושה שמות קדושים ושלוש סגולות, ואז קצת תחת דעתו של הבעל שם טוב. שאולי על ידי הדברים האלה הדבר הזה יוכל להיות, שיוכלו לעשות עליות
וכולו כמוני. אבל מביא הרבי הרשב שיש עוד מסורת בין החסידים, שעיקר הבכי שלו זה על המילה חוצה, לא על עליית הנשמה של הקרובים, הצדיקים, רק שהדברים צריכים להגיע החוצה, יפוץ מלת החוצה דווקא, ועד החוצה שאין חוצה, יותר חוצה ממנו, כמו שהזכרנו קודם. למה הוא בחר להחוצה? מתי זה יכול להיות שזה יגיע החוצה? אמר שכבר עכשיו בקו כיסא קוראים בתורה על ילידת יהודה מעת אחד. יש מדרש מפורסם שכל אחד עוסק במשהו אחר, והקדוש ברוך הוא בסיפור הזה עוסק בורא אורו של משיח. הרי מהסיפור הזה יוצא פרץ. ואלה תודות פרץ, מדי דמדי, וישי הודיע לדוד, דוד מלך המשיחה. אז כל הירידה של יהודה זה שהקדוש ברוך הוא עוסק בורא אורו של משיח, כמה שלא אורו של משיח יפוץ מלתח חוצה, בדיוק אותו מספר. וזה התנאי, זה התנאי של ביאת משיח. גם צריך להבין שכבר 1500 שנה קודם אליהו הנביא אמר לרבי שוב בנבי שהתנאי זה היום, אבל אם בקולו תשמע. וכאן הקדוש ברוך הוא דרך מלך המשיח אבי עצמו אומר עוד תנאי, שהתנאי של אם בקולו תשמע זה אליהו מסביר את דברי המשיח היום לרבי שוב בנבי. אבל התנאי הזה שיבוץ מהדר חוצה, זה משיח בעצמו אומר, לא דרך אליהו הנביא. כנראה שזה תנאי יותר עצמי, יותר רציני, שזה בא מפי משיח בעצמו. בכל אופן, מה הבכי בחוצה? זה כמו הפסוק הראשון של התורה בראשית, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, שברא זה יציאה לבר, שהשם יוצא החוץ. זה כמו מי שמוציא מרשות לרשות בשבת. שבת סוד עולם האצילות, רשות היחיד, אבל שהשם בורא את העולם, ברא זה להוציא החוצה. החוצה זה העולמות התחתונים, שיש שם מודעות עצמית, יש ישות, דבר נפלא בפני עצמו. אין את זה בעולם הזה, ברשות היחיד. השם דווקא רוצה את העולמות אל התחתונים, שיש שם יצורים שכל אחד מרגיש את עצמו, ישות בפני עצמו. ובזה גופה יש שלוש מדרגות של ירידה, ירידה אחר ירידה. ירוד ירדנו. עולם הבריאה, ירידה לשכל, זה הישות של השכל. אחר כך יורדים יותר לעולם היצירה, שזה הישות של המידות, של הלב, של הרגש. ואחר כך יורדים עוד יותר, אף עשיתי לעולם העשייה, שזה הישות של הנה אני עשיתי משהו בחיים. כוחי ועוצמתי עשה לי את החיל הזה. זה הישות האחרונה, הישות של עולם העשייה. זה אני עשיתי, ואני שוכח שהשם הוא הנותן לי כוח לעשות חייו, רק השם. בכל אופן, יש שלוש מדרגות של חוצה. יש שיחה של הרבי הקודם, הרבי הרייץ, שאומר שאצל חסידי חב"ד החוצה זה דווקא בני החסידים או צאצאי החסידים שיצאו לבר החוצה, שהתרחקו מהיהדות, שירדו מן הדרך. דבר על בני החסידים. אולי כל המדינה כאן זה בני החסידים שקצת התרחקו, הגיעו החוצה. אז הוא אומר שמשיח יבוא כאשר הגנים החסידיים
שבתוכם יתעוררו. ובכל אופן, לעורר את זה צריך משיח, להביא את האור של החסידות החוצה. אבל החוצה הזה יחסית רק חוצה של עולם הבריאה, עולם השכל, עולם החב"ד. כלומר שגם בחב"ד יש חוצה. וצריך להביא את האור לחוצה, שזה שוב שיחה מפורשת של הרבי אריאץ, שקודם כל צריך להביא את האור לתוך החוצה של חב"ד בעצמו. אחר יש החוצה השני, שזה החוצה של כל עם ישראל. כל היהודים הטובים. עם זו יצאתי לתהילתי אספרו. כל עם ישראל יש נקודה חמה בלב, כל יהודי הוא מאמין בלב לפחות. אבל במעשים יכול להיות רחוק מאוד. צריך להביא לו את אור החסידות. עורר את החוצה של עולם היציאה, עולם הרגש, המידות. שיש שם ישות, יש שם התרחקות מהשם. אבל גם זה לא תכלית החוצה, זה לא החוצה שאין חוצה עוד יותר חוצה ממנו. החוצה האחרון זה אף, אף מפסיק, אף זה לשון חלון אף. אף הסיטיב. מה זה החוצה הזה של אף הסיטיב? חוץ מזה שזה אותם אנשים שמייחסים את כל ההצלחות שלהם לעצמם, שזה כוחי ועוצם ידי עשה לי את החייל הזה, ויחסית לבני החסידים בעולם הבריאה וכללות עם ישראל בעולם היצירה, החוצה של עולם הזה של אף הסיטיב, שאף מפסיק, זה החוצה של ונתתיך לאור גויים. זה מה שאנחנו קוראים בזמן האחרון, המהפכה הרביעית, להביא את האור גם עד לגויים ועד בכלל. זה אף שמפסיק בין העולם היהודי לבין העולם הגדול, הכללי. מה אומר הפסוק? ונתתיך לאור גויים להיות ישועתי עד קצי הארץ, כך אומר ישעיהו הנביא, שצריך להביא את ישועתי. ישועתי זה שין עין להורין, זה אור הפנים, הישועה הגאולה. צריך להביא את ישועתי, להיות ישועתי, שזה יגיע עד קצי הארץ, עד קצי הארץ, עד סוף עולם העשייה, עד כל ארבע פינות הטיבר. רחוק רחוק, זה החוצה של חוצה, יותר חוץ ממנו. ושוב, לפי הגרסה הזאת שמביא הרבי הראשון, על זה עיקרת המהות של הבעל שם טוב. ואם נפרש לפי הפשט שהדמעות של הבעל שם טוב זה על התלמידים שלו, שיוכלו לעשות עליות לשמה כמו הוא, זה בעולם האצילות. אז בעצם יש לנו כאן כל ארבעת העולמות, הבריאה, הצילות, בריאה, יצירה, עשייה. שבעולם הצילות השם, הבעל שם טוב, בוכה מתי הם יוכלו לעשות עליות כמוני. אבל שלושת העולמות תחתים זה שלוש מדרגות של חוצה, ששם בוכה על החוצה, מתי זה כבר יוכל להיות. ועד החוצה האחרון, החוצה אשר ונתתיך לאור גויים, להיות ישועתי על כזה. אז מה כתוב בהמשך בנבואה הזאת של ישעיהו הנביא? כתוב, לאמור לאסורים צאו, לאשר בחושך הגלו. צריך לומר למי שאסור, כמו השיר ששאנו עכשיו, פדה בשלום נפשי, ויוסף שהוא אסור בבית האסורים, בבית הסוהר. וכל מי שאסור, כולנו שאסורים, הירידת הנשמה לתוך הגוף. אז כתוב, לאמור לאסורים, צאו. יצאתי בשלום, מהשם שלום צריך לצאת. לצאת ממצרים, מציאת מצרים, לצאת מהגלות.
לאשר בחושך, מי שיושב חושך וצמוות, היגלו. מה זה היגלו? לשון התגלות. היום שומעים אצל, במיוחד אצל חבדיקים, מאחלים שתהיה התגלות. מה זה ההתגלות? לאשר בחושך היגלו. שבאמת צריך שכל אחד יזכה להתגלות, ההתגלות האישית, העצמית שלו. כולנו בחושך וצריך להתגלות, אז אנחנו מאחלים היום הכי טוב לאחל לכל אחד תתגלה, שהנשמה האלוקית תתגלה, זה עכשיו, זה היום. היום של חג הגאולה, לאמור לאסורים צאו, לאשר בחושך היגלו. ואז מה כתוב בהמשך? כתוב בהמשך, כי מרחמם ינהגם, ועל מבואי מים ינהלם. את המילה האחרונה כאן, ינהלם, שווה יוטט כסלב. כי מרחמם ינהגם, כמה זה כי מרחמם משיח בגרמטיה. עכשיו יש כאן שלושה דברים קשורים אחד לשני. הראשון הוא נתתי אחד האור גויים, שצריך להביא את האור של האורו של משיח, התורה החדשה. צריך להביא את זה חוץ עד לאור גויים, להיות ישועתי עד כסי הארץ. אחר כך כולנו צריכים גם לצאת מבית האסורים שלנו. וצריך להתגלות. לאשר בחושך יגלו בסוף, כי מרחמם, שזה משיח, ינהגם, ינהגם, זה הוא המנהיג האמיתי שמחכים לו. שיבוא משיח, במהרה בימינו תכף, מיד ממש בלשון הרבי. ועל מבואי מים ינהלם, ינהל אותנו, על מבואי מים, אין מים אל התורה, שזה, שוב, זה תורת משיח. המים של המשיח, אורו של משיח, האוויר של משיח, כמו שרבי אמר. אז כל זה, זה היה להסביר את, את הסיבה הפנימית, האמיתית, העכשווית והעדכנית של עדיין הבעל שם טוב בוכה, מתי הדבר הזה יוכל להיות. לא כל כך מעניין אותו עליית הנשמה. זה, אז אולי זה יותר עניין אותו. בדור של אצילים, של עולם האצילות. אבל כרגע, העיקר זה לפי הפירוש השני, מה הוא בכה. שהוא בכה על החוצה, על המילה החוצה. וכל זה התחלנו בגלל שהחוצה זה שווה, ואני אבטח בהצליחה בלי ביטחון, להביא את האורו של משיח, יפוץ מהתה החוצה, להביא את החוצה. אז עד כאן זה להשלים את, את השיר ששאנו קודם. עכשיו אנחנו הולכים כמנהגנו מדי שנה בשנה, ביוטט כסלב, לנגן את שלושת הניגונים המסורים לנו מהמגיד. הרי היום זה ההילול הרבה של המגיד הגדול, מזריץ', הרבי של האלטר רבי של בעל הגאולה, שלפני שהוא הסתלק ביום הזה הוא קרא לתלמיד המיוחד שלו, האדמו"ר הזקן, ואמר לו, זלמן יו, זלמן, היין תזונזו יום טוב, היום זה היום טוב שלנו. ובזה הוא ניבא שכעבור 26 שנה כמניין שם הוויה, באותו יום ממש, באותה קביעות ממש, של פרשת ויש השלישי, יום שהוכבה בו כיתור, יהיה הגאולה של תלמידו המובהק. כידוע, אלטר רבי קרא לו אבא, ואבא שם קרא סבא. אז היום זה גם ההילול הרבה של האבא, של המגיד, וחג הגאולה של, של התלמיד, של הבן, אדמו"ר הזקן. אז לפני שננגן את הניגונים של המגיד, גם נאמר וורט ממנו. כתוב שהיו צדיקים גדולים, שקודם היו תלמידים מובהקים של הגר"א, של הגאון מווילנה,
שהתקרבו לחסידות ונעשו למגיד בגלל ששמעו וורט אחד קצר קובע שמישהו אמר בשם המגיד, וזה כל כך ילהיב אותם, כתוב שקפצו מהחלון החוצה, היו לומדים בהסמודו, לא זזו מהספר. עכשיו נצא לעצמנו מישהו בחוץ, עומד שם על יד החלון, ואומר וורט קצר של הרבי, הרבי כאן זה המגיד, זה כל כך מדליק את הנשמה של האנשים האלה, שהם עתידים להיות צדיקים גדולים של החסידות, שקופצים דרך החלון ומיד נוסעים לרבי והולכים להיות מגדולי החסידים והצדיקים. מה אבות? אבות זה הפסוק שכולנו מכירים. מה רבו מעשיך השם? כולם בכל מה עשית? מעלה הארץ קנייניך. בעצם כל אבות זה רק על שלוש המילים האחרונות. מעלה הארץ קנייניך, שמישהו בחוץ עומד יד החלון ואומר בשם המגיד במזריץ' מעלה הארץ קנייניך. דיוולט יספול מדבוס וכיף אל השם יסבורך. זה הכל. העולם מלא עם מה לקנות את השם יתברך. מלאה הארץ קנייניך. The world is full מדבוס וכיף אל השם יסבורך. העולם מלא עם מה לקנות את השם יסבורך. למה זה נשמע דומה העבורת הזה? זה נשמע קצת דומה לבכל דרך אחדה, או כל מה שיש בעולם, אני יכול דרך כל דבר לדעת, להכיר, את האלוקות. ידוע בחסידות שיש שתי דרכות של עבודת השם. יש דרכה כללית של כל מעשיך יהיו לשם שמיים, שכל מה שאני עושה בכם, אוכל, שותה, מטייל, כל דבר, זה בישור של כוח ויישוב הדעת והרחבת הדעת, בישור לעסוק בתורה ומצוות. אתה תכניס התורה במצווה. וכל השאר זה רק אמצעי, אבל אני כל הזמן מכוון שהכל באמת ישמש אותי אמצעי טוב כדי להגיע לתורה ומצווה, שזה יקרה עבודת השם. זה נקרא כל מעשה ראי לשם שמיים, אבל החסידות יותר שיש משהו יותר מזה, בכל זאת אחת היום. שהאכילה בעצמה, כל מה שאני עושה, הכל זה הזדמנות, בלשון הרבי, הזדמנות פז, לדעת את השם. אבל כאן יש בו, שאם נעמיק בעבורת הזה, העבורת של המגיד כאן, זה אפילו יותר מזה. יש לדעת את השם, ויש לקנות את השם. עכשיו, קניין זה תלוי בדעת, יש דעס קיינב, דעס מקנה. דעת קנית מחסרת, דעת חסרת מקנית. יש קשר בין דעת לבין קניין. אבל לומר שאני יודע את השם זה דבר אחד, שאני מתקשר להשם באכילה בכל דבר, זה מדרגה חשובה של חסיד. אבל זה שאני קונה את השם, שהשם הופך להיות נכס שלי, בלב שלי, זה יותר מזה. אז כך אומר המגיד, מאוד אורץ קנייניך, דיוולט יספול מדבוס וכיף אל השם יסבורך. השם יעזור לנו שאנחנו נזכה למדרגה הזו, שהעולם הזה התחתון החוצה הוא מלא הזדמנות, כל דבר ודבר אשר לקנות בו, צריך הרבה להעמיק בזה. לקנות, ברוך קונך, מה עוד אמר המגיד, שזה דומה, הצילות זה איך עולם הקניין בקבלה זה הצילות.
אבל הוא אומר המג שהצילוס זה יחדו, שהצילוס זה גם פה. וכל דבר אני יכול לקנות את השם, ולקנות את השם זה כאן ועכשיו להיות באצילות. ולהפוך את העולם הזה לעולם האצילות, שזה עולם התיקון. אז רק נזכור עכשיו את הוורט הזה, ונגן את שלושת הניגון. הניגון הראשון זה ניגון דרך מסורת של רושין. זה המשפחה של המגיד, לכן מתחילים עם זה. אחר כך יש עוד ניגון של המגיד, מסור מרובשיץ, והניגון השלישי זה מסור של ברסלב. אז נגן ברצף אחד אחרי השני, וננסה לחשוב על האבות הזה, מלא הארץ קנייניך. כדאי לזכור את זה גם ביידיש, דברת ספור, יתפוסו כיפן, השם יספורך. לחיים לחיים. היום זה ראש שנה לחסידות. זה כמו ראש שנה. שהוא נקרא יום הדין. אבל התכלית שלו, זה להפוך את הדין לרחמים. שהקדוש ברוך הוא יעמוד בכיסא דין וישב על כיסא רחמים. עלה אלוקים בתשועה, אלוקים זה מידת הדין, הוא עולה, הוא קם והולך בתרועה על ידי התרועה. הוויה בכל שופר, הוויה זה שם הרחמים, הוא נמשך ויורד בכל שופר, גם בחינה של הכל, כל עולה וכל יורד, הכל חסר, הכל מלא, הכל כל יעקב. שואלים מהי כאן הנקודה של ראש שנה בעבידו, בעבודת השם. אז יש שאומרים שעיקר הנקודה של ראש שנה זה קבלת המלכות, להמליך את השם עלינו למלך, מלך הכל הארץ. זה ודאי משהו עיקרי. תחילת עבודת השם לקבל את אור מלכות שמיים. אבל יחסית העבודה של קבלת המלכות זה בחיצוניות. בפנימיות העבודה זה להידמות אליו יתפורך, שכל אחד ואחד מאיתנו הוא גם יקום מכיסא דין וישב על כיסא רחמים, להפוך את מידת הדין למידת הרחמים. אם ככה אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, שיעמוד מכיסא דין וישב על כיסא רחמים, אז גם אנחנו צריכים לעשות אותו הדבר אצלנו. האדם הראשון הוא נברא בראש שנה, זה יום ההולדת שלו. כלומר שנשמתו ירדה מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, בעיצומו של ראש שנה, יום הזיכרון, יום הדין. משום מה, כמו ששאלנו קודם, מה הירידה הזאת? מה התכלס שהירידה צורך עלייה? התכלס זה בדיוק מה שאמרנו הרגע, שיורדים לעולם הזה, יורדים במידת הדין. כמו שהקדוש ברוך הוא עלה במחשבה לברוא אותו עולם במידת הדין. לפני שכאן צדיק בראותי למברי עמא, לפני שעולה מרצונו יתברך לברוא אותו עולם, אז הוא לא, לא במידת הדין, לא במידת הרחמים. הוא בשעשועים עצמיים בלשון הכבוד. וכאן צדיק בראותי למברי עמא זה כבר כביכול מידות שעוד לפני הצמצום. וברגע שעולה ברצונו לברוא אותו עולם,
אז הוא כבר יורד, כביכול הוא יתברך, משפיל את עצמו, יורד לתוך המציאות במחשבה, לברוא את העולם. וזה שעלה ברצונו לברוא את העולם במידת הדין, הכוונה שהוא יורד לעולם במידת הדין. כך הוא יורד לתוך המציאות, כך הוא עולה בדעתו לברוא את המציאות. אבל ברגע שהוא מגיע, שהוא נופל כביכול על המציאות שהוא בעצמו בורא, זה אתה, אז הוא רואה שהעולם הזה לא יכול להתקיים במידת הדין. לכן הוא משתף את מידת הרחמים ואף מקדים את מידת הרחמים למידת הדין ביום הסוד, הסוד זה תיקון. מה התיקון? הוויה אלוקים, התיקון שמקדים את שם הוויה לפני שם אלוקים, יום הסוד, הוויה אלוקים ארץ ושמיים. כלומר שגם הירידה של השם לבלוא את העולם, הירידה צורך עלייה, שהשם בעצמו ירד בדין, והעלייה שלו שיעלה בדעתו, שהעולם הזה לא מתקיים במידת הדין וחייבים במידת הרחמים. וככה כל אחד מאיתנו אותו הדבר, שאני יורד לעולם הזה, אני יורד במידת הדין. מה הכוונה שאני יורד במידת הדין? אני יורד מלא ביקורת על העולם התחתון, על החוצה הזה, על הריחוק מאלוקות הריח. זה אתה היית בגן עדן למעלה, קרוב לשם. עכשיו אני יורד לתוך מציאות של רחוקה מהשם, שהיא מנוכרת מהשם יתברך. אז טבעי, זה מאוד טבעי שהרגש שלי כלפי העולם הזה, מהרגע הראשון זה דין, שהוא דין זה ביקורת. אבל בעצם כל זמן שאני בביקורת על המציאות, סימן שעוד לא פקחתי את העיניים והסתכלתי טוב טוב על המציאות הזאת. אני עדיין, כמו שנסביר, עם פניי כלפי מעלה, לא הפניתי פנים למציאות כפי שהיא. ברגע שאני כן הפנה למציאות כפי שהיא, אז אם יש בי ניצוץ אלוקי ויש בי, אני יהודי. יהודים רחמנים, אז כמה שהעולם הזה מנוכר מאלוקות, אני אתחיל לרחם על העולם הזה. על כל אחד ואחד שנמצא אסור וקלו בתוך העולם הזה. ואז הגעתי בעצם לתכלית מה זה ראש שנה, בעבודה הפנימית של השם, וגם אני אגיע לתכלית ילידת הנשמה שלי מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, להפוך את מידת הדין למידת הרחמים אצלי, ואז יתקיים כי מרחמם ינגע, אז יתגלה גם הניצוץ משיח שבי, וכפי שקצור שיש מספיק התעוררות, מספיק ניצוצות של משיח, אז כבר יתגלה לשבח חושך יגלו, יתגלה המשיח הכללי כי מרחמה מן האגם ועל מבואי מים מן האדם. המים הטובים, חסדי דוד הנאמנים. עכשיו כל זה הוא כתוב במדרש. המדרש אומר על הפסוק, תיקו בחודש הופר, בכסד יום חגינו. חודש זה חדשו, ושופר זה שפרו, חדשו מעשיכם, שפרו מעשיכם. אז מוזמן לחסידות שקודם שאדם משנה את ערכו, מתחיל לקבל ראש חדש, אז הוא מחדש. עיקר החידוש זה קבלת המלכות שאמרנו קודם. אבל שהוא מתחיל להתעמק בפנימיות
שרוצה לשנות בפנימיות את כל מערכת המידות שלו, כל ההסתכלות שלו על המציאות, אז זה כבר נקרא שיפור לאחר החידוש. לכן הסדר הוא תיקוע חודש הופך עד שמעשיכם שפרו מעשיכם. והמדרש אומר שאמר הקודש ברוך הוא לישראל, אתם שיפרתם את מעשיכם כשופר. מה שופר מכניס בזו ומוציא בזו? אף אני עומד מכיסא דין ויושב על כיסא רחמים ומקיים בכם ומהפך לכם את מידת הדין למידת הרחמים. כל זה לשון חזר. מה שהתכלית שתיקו בחודש שופר זה שאני מכניס כמו שופר, אומר השם, אני מכניס בזו ומוציא בזו, עומד מכיסא דין ויושב על כיסא רחמים ומהפך לכם מידת הדין למידת הרחמים. הרבה פשט, אני מהפך מידת הדין שלי למידת הרחמים שלי כלפיכם. בפנימיות אני גם עוזר לכם בתוככם, שכל אחד ואחד יהפוך את מידת הדין שלו למידת הרחמים. וכך הוא יגדע את ניצוץ המשיח שבו, וכך יבוא המשיח. וכל זה קורה בראש שנה, ושוב היום הזה זה ראש שנה לחסידות, שזה הפנימיות, יש בו שני ימים. כתוב בקבלה שהיום הראשון של ראש שנה זה דין הקשה עדיין. והיום השני של ראש שנה זה כבר דין הרפיה. ביום הראשון של ראש שנה לא תמיד תוקעים בשופר, אם זה חל להיות בשבת. אצלנו, ביום השני של ראש שנה, שהוא דין הרפיה, תמיד תוקעים בשופר. מה זה אומר? שבאמת עיקר הכוונה והעבודה הפנימית של היום הראשון של ראש שנה, שזה לענייננו, זה יוטט כסלב, זה קבלת המלכות. גם קבלת המלכות של המשיח, של המשיח שבתו, שאם נזכה הוא הופך להיות המשיח הכללי האמיתי של כל עם ישראל. אז העבודה של יום ראשון זה עדיין עבודה בבחינת נוקפה. אבל העבודה של היום השני, היחינו מיומיים, תוספת של חז"ל, שחביבין עליי דברי סופרים יותר מדברי תורה, ותוספת שהוא יתקיים לנצח, גם לעתיד אבו אחרי ביאת המשיח, שכבר יום טוב שני שלוש של שאר החגים לא יהיה, אבל יום טוב שני שלוש שלה כן יהיה, יחיינו מיומיים. זה דין הרפיה. מה הכוונה דין הרפיה? זה דין שהוא מספיק רפוי, שהוא כבר מוכן ומזומן להתהפך לרחמים. לכן עיקר העבודה של להפוך את הדין, גם הדין שבי לרחמים, וביום השני של ראש השנה, של ענייננו זה עכשיו, זה כבר קו כסף, שלמות ותכלית הגאולה של האדמו"ר הזקן. שבי"ט כסף היה שחרור, עדיין היו דינים יחסית, היה עדיין דין הקשה. אבל היום השני זה כבר דין הרפיה, ושוב דין הרפיה זה דין שהוא כל כך רפוי, שהוא הופך לרחמים, שזאת תכלית הכוונה של ירידת הנשמה לתוך הגוף. אז לחיים לחיים, רק לעבור את הזה שנזכה להפוך את הדין שלנו לרחמים. לגבי משפט, אז כתוב שאין מרחמים בדין. יכולה זה סותר, שכל הכוונה זה להפוך את הדין לרחמים.
נסביר את זה אחרי שנשמע כמה ניגונים. רק נאמר עכשיו עוד וורט, לפני שנשמע עוד כמה ניגונים. התייחסות למציאות במידת דין, זה נקרא בקבלה שני כלפי המציאות, כלפי העולם הזה, אני עם החור שלי אליך לעולם, והפנים שלי כלפי מעלה. לכאורה זה משהו טוב, שכל הזמן אני מסתכל על השם מלמעלה, השם יושב בשמיים. אז אני כל הזמן עם הפנים שלי לשם, והחור שלי למציאות. נצייר שהנשמה שלנו עכשיו יורדת לתוך העולם הזה. איך היא יורדת? עם הפנים לעולם, איך היא נולדה לתוך המציאות? היא נולדה עם הפנים לעולם, והיא נולדה עדיין מסתכלת כלפי מעלה, מאחור לעולם. כך היא נולדה. היא נולדה עם הפנים למעלה, לשם, למקור, מאין באתה, אתה מאין באתה, והחור למטה. עכשיו זה שהחור למטה, זה נקרא שהיא נולדה במידת הדין. אז שכלפי המציאות, היא עם החור. היא לא באהבה שלמה, היא לא מחבקת את המציאות. אדרבה, היא חוששת מן הירידה הגדולה. היה לנו שיעור לא מזמן שיש נשמות שממש פוחדות היום ונורא לרדת לתוך העולם הזה. ויש נשמות שדווקא מחפשות הרפתקה, אדוונצ'ר, אמרנו את זה בלועזית, ומרוצות. בשביל העולם הזה, ככה כתוב בחסידות, זה הזדמנות להתענג על השם. אבל גם אותן נשמות שמוכנות לכתחילה ואפילו רוצות לא לדחות אפילו רגע, יש הזדמנות לראה את העולם הזה, להתענג על השם. גם הם שיורדים לתוך העולם הזה, זה עם האחור לעולם הזה והפנים כלפי מעלה, בגלל שהעולם הזה זה הזדמנות להתענג על השם, והשם נמצא למעלה. זה לא להתענג על העולם, זה להתענג על השם. זה עדיין בחינה של דין. והתכלית של העולם הזה זה להגיע לכאן ולפנות למציאות עם רץ לבך כלפי מעלה, שוב לאחד, ככה הגרסה של תיקוני זוהר מובא בספר תניא קדישא של בעל הגאולה, שהאחד הזה הוא נמצא למטה. זה בדיוק עבור שאמרנו קודם בשם המאגיד, מעלה הארץ כי לנך. למטה אפשר לקנות את השם, מתי אפשר לקנות את השם? למטה, אם אתה פונה למציאות, אתה רואה את האחד האמת בתוך המציאות. או בלשון הידועה בחסידות, Out is God. כשאני יורד למטה גם בחשק להתענק על השם, זה עדיין מודעות או בתודעה של קורטיזל שהשם הוא הכל. אבל צריך לפנות, מה זה רחמים? רחמים זה רק כשאני פונה למציאות, שזה קשה, זה לא פשוט, לפנות למציאות כפי שהיא ולאהוב אותה ולרחם עליה, בגלל שהשם עצמתו השוב לאחד, האחד האמת נמצא בתוך המלא הארץ קנייניך, בתוך כל דבר ודבר. אז עוד הפעם, זאת תכלית הירידה, יש פה כאילו דבר ויבוכו, הירידה זה שאני מסתכל למעלה, והעלייה, שזה הרחמים, שאני מוציא את השם למטה. ואז כי מרחמם ינהגם ועל מבואי מים ינהלם. אחר כך נמשיך את נמשיך את העניין שהתחלנו. שר ניגונים שמחים. הוא רצה מעין עולם הבא. בסדר. אפשר להתחיל ככה עם הפנים למעלה. בסדר. יש ניגון ששענו את זה כבר כמה שנים פה על המילים
במזמירות של שבת מעין עולם הבא. יש סיפור להמחיש את מה שדיברנו קודם. האדמו"ר האמצעי, אברך צעיר, שדיברו לו שידוך, השאלה אם הוא כבר מוכן להתחתן, אז הוא אמר שמה, לא לדחות את החתונה אפילו יום, אפילו רגע אחד. זה כמו אותה נשמות שלא לדחות את הירידה לתוך הגוף אפילו רגע אחד. למה? למה הוא כל כך רצה את החתונה? הוא ידע שעל החתונה שלו, אבא, ועל הגאולה של היום, האדמו"ר הזה כן יאמר דרושי חסידות בשופי. הוא כל כך התחשק עד כדי כלות הנפש ממש לשמוע את הדברי אלוקים חיים של אבא, שבשביל זה הוא רצה להתחתן כמה שיותר מהר. עכשיו, זה סיפור של צדיק גדול, שזה לאו דווקא שווה לכל נפש, אבל זה סיפור שממחיש לגמרי שגם אותה נשמות שיורדות לעולם הזה בשביל ההזדמנות פז להתענג על השם, שזה רק יכול להיות כאן ולמטה עדיין, זה לא נקרא שהפנים שלהם כלפי מטה, זה עדיין שהפנים כלפי מעלה. לכן הפסוק צריך לבוא ולומר שעל כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו והיו לו בשר אחד, שזה מידת הרחמים. כלומר שכמה שהוא מתענג על השם תוך כדי שהוא מתחתן כמה שיותר מהר, עוד היום להתחתן, להעמיד חופה, לסדר קידושין כדי שנשמע דברי אלוקים חיים, כלפי מטה זה עדיין נקרא שהוא נמצא במידת הדין, שזה האחור. עכשיו הדבר הזה כתוב הרבה מאוד בספרי הקבלה וכתבי אריזה, שהזער אנפין, החתן, הוא מעדיף, הוא רוצה עדיין לנהוג משתי אמו, מאשר לפנות כלפי מטה, להזדווג, לקנות, הרי קידושין זה קניין, כמו שהוא אבות של המגיד, מעלה הארץ קנייניך, שהעולם הזה זו ההזדמנות לקנות את האלוקות דווקא בחפצי עמדין עמד השיקלו, שם קונים את השם, יותר אפילו מלדעת השם, כמו שהזברנו קודם. עכשיו יש עוד וורט מאוד חשוב של האדמו"ר הזקן, בעל הגאולה, לגבי ההבדל בין הדורות הראשונים והדורות האחרונים, לגבי תורה, שמכאן אפשר להבין גם מה אנחנו מתפללים, מצפים מימות המשיח, שהימות המשיח כתוב, השיבה שופטינו כבראשונה. אומר שהדורות הראשונים כמו שמואל, הנביא הוא אחד מהשופטים, וכל השופטים, וכל גדולי ישראל, כל הגדולים, עיקר העסק שלהם, עיקר עבודת השם שלהם, היה לעשות משפט. לדון, לשפוט, משפט צדק. אבל לאט לאט משך הדורות, במיוחד בזמן הגלות, היכולת והתוקף האיתן של חכמי ישראל, של התורה, כמו שאנחנו רואים את זה מאוד מאוד במוחש, בימינו כבר עבדנו את היכולת לעשות משפט כמו שצריך. עכשיו אנחנו נדבר קצת על תיקון המשפט העברי כאן בארץ. מה נשאר לנו? אומר האדמו"ר הזקן, נשאר לנו רק איסור והיתר. שדווקא על איסור והיתר, מה כשר, מה טרף וכולו, ברית כרותה שלא תשכח התורה הזאת לעולם ועד. איסור והיתר זה משהו נצחי, גם בזמן הגלות, גם בזמן הגאולה. אבל עיקר התורה ועיקר העסק של הראשונים, שזה לעשות משפט, זה לאט לאט יידרדר וזה ירד, עד שכמעט שזה עבד. לעשות ממש משפט, גם אנחנו יודעים שאין לנו יותר סמוכים, שעיקר המשפטים צריך בשביל זה סמוכים, איש מפי איש. גם שמסורת החסידות אומרת שהבעל שם טוב, מורנו הבעל שם טוב קיבל ונשמח על ידי אחיה השילוני, שהוא אמר לו לאשר בחושך יגלו שהוא יתגלה,
לכן כל התלמידים המגיד גם נשמח מהבת שם דברת אליו, נשמח מהמגיד וכך הלאה. אבל זה בפנימיות. הרבה פשט אין לנו סמיכה עדיין עד שיבוא גואל צדק. מה זה גואל צדק? שהוא יגאל את הצדק, את המשפט צדק. עכשיו מסביר, כל זה מסביר האדמו"ר הזקן בצורה מאוד יפה. הרי כתוב שלידת הנשמה לתוך הגוף זה בשביל עבודת הבירורים, לעשות בירורים. אבל כותב כאן אדמו"ר הבעל הגאולה שבעבודת הבירורים יש שני סוגי בירורים. יש בירורים של להרחיק את הרע, שזה איסור והתר. שיש דבר שאני מקבל אותו, מקרב אותו, שזה ימין מקרבת, ויש דבר שאני אומר, עשו, אתה עשו, שאני מרחיק אותו. וזהו, אז יש דבר שהוא רחוק, יש דבר שהוא קרוב, שהוא מתקבל. הוא אומר שהבירורים האלה הם בירורים דנוקבה, וכנגד הבירורים האלה אין מלחמה עם הלעומת זה. לכן הבירורים האלה אין קטרוג עליהם, ואפשר להמשיך לעשות אותם על פי דת תורה, תורתנו הקדושה בעולם ואת ברית פרוטה, שלא תשכח התורה בעניין והמעשה, על פי התורה, בעניינים של איסור והתר, וכל הרוב המצוות, כל האורח חיים, וכל היורדיה של השולחן אורך. אבל ברגע שמגיעים לחושן משפט, יש חושן משפט, אבל המשפטים כמו שזה צריך להיות, אמור להיות על פי תורה, זה כבר, זה לדאבוננו, שזה הסממן של הגלות, זה לא נמצא, ועוד לפני הגלות, זה ירד בהדרגה. למה? בגלל שהבירורים שעל ידי המשפט, המשפט צדק, זה בירורים האחרים, זה לא בירורים של להרחיק, להבדיל בין הטוב והרע, ולהרחיק את הרע, לדחות את הרע, אלא זה בירורים של התהפכה. זה בירורים של להפוך את החושך לאור, להפוך את הרע לטוב, ולהפוך את הדין גופה לרחמים. שזה תכלית כוונת ילידת הנשמה לתוך הגוף, שאלו בירורים בבחינת דחורה. עוד הפעם, יש שני סוגי בירור. יש בירור של הרחקה, אפשר לקרוא לזה גם התקפיה, שזה הבינוני של התניא, שבעל הגאולה, ויש בירורים, שזה עיקר מה שהשם רוצה, בשביל זה הוא ברא את העולם, בירורים של התהפכה, בירורים של בעל תשובה אמיתי, שבעל תשובה אמיתי כתוב שסתונות נעשו לו זכויות, זכויות ממש, על ידי שמגלה את הנקודה הכי פנימית ועוצמית, עוצמתית, שבתוך הלב שלו, לשם, אז יש כוח ביהודי להפוך את החושך לאור, ומה שאנחנו מסבירים הערב, שעיקר להתהפכה, זה להפוך את מידת הדין למידת הרחמים בתוכי. לשם כך נשמתי ירדה לעולם הזה. וגם להמשיך את זה, להאיר את זה חוצה, יפוץ ומנותר חוצה, המבואי מים מן העלם. עכשיו זה וורט מאוד מאוד חזק של אדמו"ר הזקן. קודם אמרנו את הביטוי, זה ביטוי מהמשנה, שאין מרחמים בדין. מי אמר את זה? רבי עקיבא, שהוא עמוד התווך של כל התורה שבעל פה. הוא אומר אין מרחמים בדין. אבל זה משפט שהוא תלוי במחלוקת בתוך המשנה, במסכת כתובות. פרק תשיעי, מי חולק עליו? הרבי עקיבא, רבי טרפון. חכם חשוב ביותר כמו שנסביר. והוא אומר שאם יש נכסים משוחררים של אדם שנפטר ויש פה אישה ש... זקוקה לקבל את הכתובה, ויש כאן ברחוב, יש גם יושים, יינתנו לכושל שבהם. נותנים את הנכסים לכושל. מי זה הכושל? זה החלש. מי שיותר חלש, עכשיו מה זה בדיוק כאן החלש? על זה יש סוגיה שלמה בתוך הגמרא, אבל הרעיון הוא רעיון מאוד מאוד פשוט. ש
שהדיין כאן הוא פוסק לפי מידת הרחמים שלו בלב, הוא נותן את הנכסים האלה, זה קצת על דרך שולד דדיינה, אבל זה לא שולד דדיינה. בגלל שהחלש כאן יש לו גדר על פי הלכה מי החלש. זה לא רק החלטה עיוורת של השופט. אבל ינתנו לכושל שבהם, נותנים לחלש. אומר, רבי עקיבא אומר, אין מרחמים בדין. אלא ינתנו היורשים. שזה הדין תורה, זה צריך לקבל, מי שזכאי לקבל את זה בלי שבועה, כל השאר צריכים להישבע, והיחיד שלא צריך להישבע זה היורש, לכן הוא מקבל את זה בגלל העיקרון שאין מרחמים עד עכשיו, היות של בטאבון חולק עליו, והוא אומר, ינתנו לכושל שבהם, הסימן שהוא סובר הפוך, שכן מרחמים בדין. אז זה המחלוקת בסיסית ביותר בתוך התורה, מרחמים בדין או לא מרחמים בדין. עכשיו, אין כאן המקום להעריך ולהעמיק בזה יותר מדי, רק לומר שלא שרבי עקיבא חס ושלום אומר שאין רחמים בדין בכלל, אומר שהדין תורה האמיתי היא תכלית הרחמים. זה כמו דברי האלתר רבי, שהדין תורה האמיתי זה התהפכה. ובלשון חזר במקום אחר כתוב משפט צדק, צדק לשניהם, זכאי נוטל את שלו וחייב נוטלים ממנו את הגזילה מתחת ידו. שזה גם, זה גם, זה רחם, זה הדין האמיתי הוא מרחמים על שניהם. בפרקי אבות אנחנו קוראים בשם מהזוגות, יהודה בן טבעי אומר, כשעומדים בעלי הדין לפניך יהיו בעיניך כרשעים, אבל כשנפטרים מלפניך יהיו בעיניך כזכאים שקיבלו עליהם את הדין. ברגע שקיבלו עליהם את הדין, שני הבעלי דין נכנסים שניהם רשעים, ויוצאים שניהם צדיקים. ומי פועל את זה? מי הופך את שני היהודים האלה משני רשעים לשני זכאים וצדקים? זה הדין אמת. אין רחמים יותר מזה, אין תיקון עולם יותר מזה. זה סוד של תורת ישראל ושל עם ישראל, שהמשפט צדק הוא צדק לשניהם. מה זה הפירוש המילה צדק? אפשר לחשוב שצדק זה מידת הדין, צדק מלכות קדיש, דין מלכות הדינה. אבל מהפסוק, בצדק תשפוט עמיתך, מה לומדים מזה? לומדים מזה, הווי דן את חד, גם בפרקי אבות, באותו פרק קודם, הווי דן את כל האדם לכף זכות. משפט צדק זה משפט שבסופו של דבר מצדיק כל אחד. צדק, צדק לדוב, כידוע הדרוש, עבור את המפורסם. שאתה צודק ואתה צודק. בסוף, גם שאחד יוצא זכאי ואחד יוצא חייב, אבל הכוח של המשפט של התורה זה בסופו של דבר להצדיק את שני הסוד, שניהם צדיקים, בצדק תשפוט עמיתך, הווי דן את כל האדם לכף זכות. בשביל זה אנחנו יורדים כאן לעולם הזה. אז כמה גדול וחשוב העניין הזה של תיקון משפט. למי זה נוגע יותר מבעל הגאולה? בעל הגאולה של בעל התניא והשולחן ערוך, הדבור הזקן. שגם החושן מישהו יש לו קצת, אבל לא מספיק לפי מה שהוא בעצמו כותב. שעיקר הגלות שלנו זה הגלות של היכולת לשפוט צדק. ועיקר הגאולה, המשיח, זה שהוא גואל צדק. על שלושה דברים העולם עומד. אמר גם וורט, דרוש. על שלושה דברים העולם עומד מכיסי דין ויושב על כיסי רחמים. על זה על ידי שלושה דברים. העולם עומד מכיסי דין ויושב על כיסי רחמים. העולם זה האילום, דר אילום. מה זה דר אילום? כולנו, אנחנו העולם.
על ידי שלושה דברים האלה אנחנו מקיימים את התכלית, הכוונה של ירידת הנשמה שלנו לתוך הגוף שלנו, בית האסורים שלנו, ואנחנו עומדים מהדין שלנו, כאילו הטבע הראשוני זה הדין, הוא לא האמת, הוא לא התכלית, אתה לזה הטבע שני. שנגיד המודעות טבעית, אילי שנטור אמיתי של רחמים, רחמים כמורים. יש רחמים, יש ארבע מדרגות של רחמים כתוב בחסידות. סתם רחם, רחמים סתם, רחמים רבים, רחמים סתם, בלשון הקבלה, רחמים סתם זה מידת התפארת. מידת יעקב אבינו. יש יותר מזה רחמים רבים. רחמים רבים זה בדיקנה קדישה, י' ג' 13 מידות הרחמים. יותר מזה יש רחמים גדולים, וברחמים גדולים הקבצך. רחמים גדולים זה מצד הלכה השם הגדולה, שזה חסד דעתי כשמתלבש בגולגלתא דהר, זה יותר גבוה מהתיקוני דיקנה. ויש עוד יותר מזה רחמים עצומים, רחמים עצומים זה מחוויון עוז העצמות שבפנימיות רדלה, זה ממש עצמות. משמידת הרחמים זה מגיע לעצמתו יתפרח ממש, נקרא רחמים עצמות. אנחנו יורדים שוב לעולם הזה עם דין, ותכלית הכוונה זה לעלות בדרגות הרחמים עד שמגיעים לרחמים עצומים מצד חוויון עוז העצמות. אז עוד הפעם, על ידי שלושה דברים, העולם, שזה גם אנחנו העולם, זה גם בורא עולם. על ידי שלושה דברים גם בורא עולם עומד מכיסא דין שלו ויושב בכיסא רחם. העיקר התר זה שאנחנו, שהאילום בעצמו, שאנחנו האילום, נעמוד בכיסא דין שלנו ונשב בכיסא רחמים. שזה הבחינת דחורה של ראש שנה. שאנחנו מתדמים השם בעצמו, לא רק מקבלים מלכותו. וגם ההבדל בין עבודת עבד לעבודת בן. עבודת עבד מקבל את המלכות בראש שם. עבודת בן הוא מתדמה לאבא שלו. לאבינו אבא רחמן. הוא קונה לעצמו מידת הרחמים מתוך המגע עם המציאות, עם העולם החוצה, הכי חוצה. אז מה זה הידי שלושה דברים, הידי תורה? והידי עבודה? על ידי גמילות חסדים. מה הסימן שאדם לומד תורה לשמה? זה דבר מאוד חשוב, יש פה הרבה תלמידים, תלמידי ישיבה, וגם ראשי ישיבה, אני רואה כאן יושבים בציבור שלנו. אז צריך לחנך את כולנו, להתחנך שלמד תורה, מה הסימן שלמדתי תורה לשמה? הסימן שלמדתי תורה לשמה זה שאני באופן טבעי מקיים בצדק תשפוט עמיתך. התורה, עיקר התורה זה משפט. התורה מלמדת אותי איך לשפוט את הזולת. ואם אני לומד תורה לשמה, באופן טבעי אני דן, דן זה דין. זה נקרא שהדין הוא רחמים. אני דן אותך לקו זכות. יש... איפה זה בא? זה שכל. התורה מלמדת אותי להזכיר, נותנת לי שכל לדון את כל אחד ואחד לקו זכות. זה סימן שלמדתי תורה לשמה. ואם חלילה לא ככה, אם אני בטבע דן את כולה, אני לומד הרבה תורה, ובגלל שאני לומד כל כך הרבה תורה, יודע כל כך הרבה דידים, אז זה מביא אותי לדון את כולם לקו חוב, הסימן שכל התורה שלי זה הכל הלך לפח, כל התורה, כל הגאונות זה רק בשביל לעורר את מידת הדין, זה תורה שלא לשמה. לא לשם, מה הכוונה לא לשמה וכן לשמה? לא לשם תכלית הכוונה מה שהתורה באמת רוצה. התורה נותנת לי שכל אלוקי לדון את כולם לכף זכות. זה הדבר הראשון שהעולם עומד עליו, כלומר שהעולם עומד מכיסא דין ויושב הכיסא רחמים על ידיו. מה הדבר השני? עבודה, עבודה זה תפילה. כל המתפלל בעד חברו הוא נענה תחילה.
התפילה, עיקר התפילה, הבעל שם טוב אומר שעיקר התפילה זה על השכינה הקדושה. יש פה אנשים נותנים פתקים, צריך כל הזמן, העיקר התפילה, להתפלל, המילה התפילה זה רחמי בחזה, זה לעורר רחמים. לעורר רחמים יש כוח, בכל יהודי יש כוח לעורר רחמים, הכל זה הכל הראשון שהכל כל יעקב, לעורר רחמים על הזולת. זה עבודה, עיקר העבודה לעורר רחמים בתפילה שלנו על הזולת, וכל מי שמתפלל על הזולת עשונה להתחילה, וזה נקרא שהעולם עומד על העבודה. שעל ידי העבודה שלו העולם עומד מכיסא דין ויושב על כיסא רחמים. עוד יותר בפשט, כמידות חסדים, העמוד השלישי, העומד השלישי, שכל בכלל זה כל איגרת הקודש בצוות תענה קדישא, עמוד הצדקה. כל המרחם על הפריאות מרחמים עליו ונשמה, קרוב לסיום של התניה, שעכשיו עשינו סיום תניה. אז כתוב שם, צדקה כנחל איתן, על ידי צדקה, זה לרחם על הזולת. אז הקודש פה מרחם עליי, והוא מגלה את האיתן שבנשמה, התניה אותו איתן, הוא מגלה את האיתן שבנשמה שלי, שהעיר, זה פנימיות החוכמה שלי, הוא מסביר, שהעיר בנקודה הפנימית שבלב, ואז אני הופך להיות פעם תשובה שזדונות נעשו לו זכויות. והכל בגלל שאני מעורר רחמים בפועל, יש לו עורר רחמים בתפילה, ויש לו עורר רחמים בפועל, ואמר שכל המרחם על הבריאות נותן צדקה, נלך את הן בגופו, הן בממנו, מרחמים עליו מן השמיים. אז ככה אנחנו נפרש מה זה על שלושה דברים העולם עומד, שעל ידי התורה ללמד זכות, והתפילה להתפלל על הזולת, והרחמים כפשוטו לרחם ולתת, להעניק לזולת, אז כך העולם עומד מכיסא דין בכלל, שכל הגלות וכל הצרות, זה הכל הכיסא דין, זה כל הדין עמדין, מה זה עמדין? עמדין, דין לא הניין לי. השם ברא עולם טוב, ויש עדיין כאן השארי של עולם הטוב, ועל זה כתוב במדרש, דין לא העניין, הדין הזה, שזה עם הדין, שזה הדין, זה לא מוצא חן בעיניי. לא זה אני רוצה, עד כדי שזה נשפע. אם העולם נשאר בעם הדין, דין לא העניין לי, אז הוא גם נשפע. ואז צריך לבוא עוד הפעם לברר אותו. אבל לברר אותו בבירור הפנימי שמסביר האדמו"ר הזקן, שזה להפוך, עד שלא נעשה בירור של להפוך. להפוך את החושב, להפוך את הדין לרחמים, לא יכול לבוא אותו גואל צדק, שהוא המרחמם, כי מרחמם ינהגם, והמעברי מים ינהלם. אז עכשיו נשמע, ננגן את ניגון ההכנה, לפני ארבע באבות, את ארבע באבות, עוד ניגון. עוד משהו קצר, ואחר כך עוד ניגונים שמחים. אדמו"ר הזקן בעל הגאולה בחר בשם תניא, להתחיל את הספר שלו תניא, שידע גם שיקראו לספר בשם תניא, כמו שרשב"י גם התחיל את העיד רבה במילה תניא. הסבר אחר זה בשביל להחליש את קליפת התלמידי חכמים שמקבלים ישוס מהתניא. סיבה יותר פנימית, זה כמו הפסוק שאמרנו קודם, וצדקה כנחל איתן, וזהו מסיים את ספר התניא, לפי ההשגחה שהוסיפו את איגרת הקודש וקודש האחרון בסוף, זה קרוב לסוף, שהתניא זה בשביל לגלות את האיתן שבנשמה, מזכיר לאיתן האזרחי, מה שעתיד לזרוק, עם מלך המשיח לעתיד לבוא. יש עוד מילה שזה אותיות תניא, חוץ מאיתן, המילה תנאי. קודם הזכרנו את המילה תנאי. אמרנו שאליהו הנביא הסביר לרבי יהושע בן נוי
שהמשיח יבוא על תנאי, על תנאי שהיום, הוא יבוא היום, אבל על תנאי, אם בקולו תשמע. אחר כך המשיח בעצמו אומר לבר שם טוב גם כן, שאני בא על תנאי, יפוץ מלך חוץ. התנאי הראשון קוים או לא קוים? יש כמה שיחות בחסידות שהבר שם טוב שהוא שאל, איך הוא בכלל שואל את המשיח מתי אתה בא? הרי זה סוגיה בגמרא. הבר שם טוב יודע את הגמרא, שהגמרא אומרת שהמשיח יבוא אם בקולו תשמע. אז מה יש לשאול בכלל? אז כתוב שהבר שם טוב סבר, כמו שגם הרבי אומר את זה מאוד חזק, שהאם בקולו תשמע זה כבר קוים, התנאי הזה הוא כבר קיים. לכן מה הכאב? לכן המשיח צריך לומר לו משהו אחר, כאילו הוא מערער, אבל שם בעצם מערער, היה תנאי, אם בקולו תשמע, בני ישראל במשך הגלות, עם כל היסורים, הסבל, שהגלות והמסילות נפש ממש, יחיו מ10 הרוגי מלכות וכולו, המסילות נפש ממש, במשך הרבה שנים, אז זה כבר די, כבר קיימו את האם בקולו תשמע. המשיח כבר מחדש משהו חדש, יפוץ מלתר חוצה. אז מה הסימן שאוה המשיח הקודש ברוך הוא כמו דבן, שמחליף את התנאי. באמת הקודש ברוך הוא הלובן העליון. הקטע, כנראה שבקטע של אמר ביתם ודעת, כתוב שלבן החליף את התנאי מיעקב 100 פעמים. כנראה שכל פעם זה לא יעזור, הרבי אומר שהתנאי הזה כבר קוים, וגם התנאי השני כבר קוים. למשל, הכל כבר קוים, אז אין שום סיבה בעולם שמש. אבל הקודש ברוך הוא מספיק חכם שיכול להמציא תנאי חדש. כל הזמן יש תנאי חדש, זה נשמע, מה יש מאוד, שלא די לקיים את התנאי הקודם, פתאום אומרים לך תנאי חדש. אלא מה כתוב, זכו אחי שינה. הדרך היחידה זה רק לנצח, מה זה זכו? זכו בלשון חזר זה לנצח. זכו, לא שזכו שמקיימים את התנאים, זכו שמנצחים את הקודש ברוך הוא. ניצחוני בניי, ניצחוני. רק מנצח את הקודש ברוך הוא, אז אחי שינה, אז הגאולה תבוא עכשיו, היום. ואם לא ננצח, לא זכו, לא ננצח אותו, אז ביתו, זה יחכה. וכל פעם יהיה תנאי להסביר, כאילו לנמק, להצדיק, למה המשיח עדיין לא בא. ואם רוצים משיח נאו, אז צריך זכו. זכו זה גם הבידן את כל אדם בקו זכות. לנצח את השם, שאנחנו נעמוד מהכיסא דין שלנו ונגיד לכיסא רחמים, אז בהתעלות לדעתה שלנו זה גם יחליך אותו שיביא לנו את המרחמה מן ההגם. רחמים, רחמים עצומים. לא מתחשב בשום תנאי שבעולם. יש מאמר חזר מאוד מאוד יפה, שוב תנאי, איך הגענו לכל זה? בגלל שתנאי זה תניה. ויש דברים שזה על תנאי. מה יקרה על תנאי בתורה? אם בחוקותיי תלכו. ואז אם כן, אם מקיימים את התנאי, נתתי גשמיכם בעיטה, ונתתי שלום בארץ, ונתתי משכני בתוככם, שלוש הדרגות כידו. עיקר המילה של תנאי בתורה זה אם, המילה אם. אם זה גם אם לבינה תקרא, בינה אימא. שם יש תנאים. יש גם משהו יפהפייה, שאם בחוקותיי שווה על תנאי. זאת אומרת שיש מצב של על תנאי. אבל יש מאמר חזר מאוד מאוד יפה, שיש שלושה דברים
שניתנו לנו על תנאי. זה לשון חזר. שלושה דברים על תנאי. ויש שני דברים שלא על תנאי, שהשם נתן לנו. מה שלושה דברים שהשם נתן לנו על תנאי? ארץ ישראל, בית המקדש, מלכות בית דוד. יש פסוקים, פסוקים ידועים, מפורסמים, שכל אחד משלושת הדברים האלה, אם נהיה בסדר, נשמור את המצוות, אז המתנה קיימת. ואם לא, אז המתנה בטלה. זה יכול להיות מתנה זמנית על מנת להחזיר. אבל אם לא מקיימים את התנאי, אז אין מתנה יותר. אבל יש שני דברים שהשם נתן לנו שלא התנאי. אחד זה תורה, ספר תורה, מורשה קהילת יעקב. רק שהתורה מסביר שמה שלא התנאי בתוך התורה זה האיסור והיתר. והזכו, עיקר הזכו אצלנו, זה שנזכה לתיקון המשפט. את קודם אמרנו שיש מחלוקת בין רבי טרפון ורבי עקיבא לגבי מרחמים בדין, כן, לא. מה עוד יש מחלוקת ביניהם? מה גדול? תלמוד גדול אומר רבי עקיבא, או מעשה גדול אומר רבי טרפון? בעולם הזה חכמים קובעים, עושים פשרה שגדול תלמוד שמביא לידי מעשה. רבי עקיבא אומר שתלמוד גדול לגמרי, אבל היא מביא לידי מעשה. אבל כתוב בחסידות של העתיד לבוא, זה כמו הלל ושמאי, לעתיד לבוא פוסקים את ההלכה כמו רבי טרפון, שמעשה גדול, מביא לידי תלמוד, כמו נעשה ונשמע, שנשמע מתוך המעשה. אותו הדבר כאן, כנראה שיתגלה שכל הדין זה רחמים, ומרחמים בתוך הדין, וינתנו לכושל שבהם, שזה הפרט, את מסבירים, גם האחרונים מסבירים, שדין זה היום קוראים לזה דת השוויון. כולם שווים בדין. עד כדי כך שכתוב בספרים הקדושים שגם הבעלתו וגם השטן הוא שווה. השם שומע אותו בדיוק כמו ששומע את הסנגור, המלאך מיכאל. זה לגבי הקטגור והסנגור. גם לגבי כל בעלי הדין שזה אנחנו. כולם שווים. באיש בזכורים זה כלל, אבל רחמים זה פרט, זה מקרה, זה דווקא המקרה, לדון כל אחד לעניינו, לרחם על כל אחד באשר הוא שמה, ינתנו לכושר שבהם, שזה שוב זה להפשיט את זה. עוד הפעם, יעקב, יעקב כה יעקב, יעקב איש תם, יושב אוהלים, תם זה יכול להיות ראשי תיבות, תלמוד מעשה, שמה גדול תלמוד ומעשה, שבעולם הזה תלמוד יותר גדול. אבל תלמוד זה דין. אם זה לא מביא אותך, במיוחד אם זה לא מביא אותך לדון את חברך לקו זכות. אבל מעשה, מה זה מעשה לעניינים? תלמוד זה עדיין להסתכל כלפי מעלה. אבל מעשה זה כבר לפנות את המבט כלפי מטה, כלפי חוצה, שזה מעורר את מידת הרחמים, כן מרחמים. תמיד עושים לפנים משורת הדין, ועשית הישר והטוב בעיני השם. זה פשרה לפני מידת הדין, לפני מידת הדין, כמו שחזר מסבירים את זה. עכשיו, זה שלושה דברים שניתנו על תנאי, יש שני דברים שלא על תנאי, כנראה שזה כנגד נירן וחיה יחידה, בסוד הצלם. אבל נחזור רגע, נחזור שנייה היום, לסיפור הראשון של רבי יהושע בן נוי, משיח עם אליהו הנביא. נדבר קצת על דיני תנאים. איזה מין תנאי זה היום כלא תשמע? יש, כדי שהתנאי יחול, שיהיה טוב, על פי ההלכה, יש שלושה תנאים לחלות תנאי. שלומדים את זה מתנאי בני גד ובני ראובן, בתורה, קשור לארץ ישראל, לנחלת הארץ. התנאי הראשון של תנאי זה לכלל תנאי כפור.
התנאי השני של תנאי צריך להיות תנאי קודם למעשה. והתנאי השלישי של תנאי צריך להיות הן קודם ללב. היום, אם הקולו תשמע, זה לא עובד. זה לא תנאי טוב. קודם כל זה לא תנאי כפול. אבל עיקר הבעיה שזה מעשה קודם לתנאי ולא תנאי קודם למעשה. כדי שהתנאי יחול, צריך להיות אם הקולו תשמע היום. אבל ברגע שהוא אומר היום, אני בא היום, אם הקולו תשמע. גונש, גונש פרט. לכן, כנראה שאליהו נביא לא כל כך למדן, אבל יהושע רבי יהושע בן נביא כן למדן, הוא יודע שזה סתם תירוץ. לכן לא כתוב בגמרא שהוא קיבל את התשובה הזו של אליהו הנביא. הוא אמר שם אשר שיקר לי, כמו שאנחנו מסבירים בעומק. זה אליהו הנביא אמר שזה יש תנאי, בגלל זה ישמע. אבל זה לא תנאי כפור. ואיך היה צריך לומר את זה כדי שזה יהיה טוב התנאי? אם בקולו תשמעו היום, ואם לא תשמעו, לא היום. אז זה גם תנאי כפור, וזה גם תנאי קודם למעשה. עכשיו, תנאי קודם למעשה זה גם הסימן שלו, שצריך להיות תנאי קודם למעשה, זה גם תם, יעקב איש תם. כמו שתמוד מעשה זה תם, גם תנאי מעשה. והתנאי דווקא צריך להיות קודם למעשה. יעקב אבינו שהוא תמיד חוכמי יודע את זה. שהתנאי צריך להיות קודם למעשה. וזה יעקב אשתם, יושב אוהלים. אז אם כן, אנחנו, מה שיצא לנו כאן תכלס בסוף, שחוזרים להיום של משיח. וכל העין בקולו תשמע, זה בכלל לא חל. וקודם אמרנו שזה כבר קוים. אבל אז אמרנו שהכל שפור כנראה כמו לבן, שמחליף תנאים. אבל עכשיו אנחנו רואים משהו אחר, אנחנו רואים שזה גורניש תפייה, שכל התנאי הזה זה לא תנאי. שים משיח אמר היום, לא יעזור לו עם קולות השמעות, הוא חייב לקיים את המילה שלו. לא לשקר לנו שזה היום בלי תנאי. אז ככה שזה יהיה שביד משיח תיקן אותך מיד ממש, היום ממש, בלי שום תנאי.